רוצה להיות אח שלך, תגיד. על מה, אז מה, מה אתה? או... או תיאודור... תיאודור כספית. יואו, יאללה שברדוגו יהיה כבר, אני מת מת... ברדוגו איתנו? וואו, איזה כיף. אז כל זה בתוכנית שעורך ומפיק עבורנו יונתן דוד, טכנאי השידור שלנו הבוקר עמיחי מעון, והנה בוקר טוב לך ברדוגו. בוקר טוב אבי. שמע, כמה פעמים אמרתי לך שאני קטנוני ואני לוקח את התוכנית למחוזות כאלה לא רלוונטיים, כאילו אריה עמית אומר שתשכחו, אל תגידו לי אחים אנחנו, אני לא אח שלכם, ותיאודור כספית כותב, מצייץ, קיבלתי זה ממש לפני הכניסה לאולפן, שאם הרפורמה תעבור, זאת לא תהיה המדינה שלי. כאילו, רצינו לספר לו שהמדינה הזאת מעולם לא הייתה שלו. איך אתה? אבל אני קטנוני, ברדוגו, איך אתה רואה את הדברים? תראה, אנחנו נמצאים באירוע די מטורלל. תראה, אריה עמית ביושבו בבית הקפה בצהלה, כשכלב הפודל הקטן שלו על ברכיו, וכמויות השנאה שיוצאות ממנו כשהפנסיה התקציבית מממנת לו את ימי השיעמום, יכול ללהג. אני חושב שזה משהו שצריך להיות מטופל במקומות מאוד מקצועיים, האמירות של אריה עמית. ואני, תראה, המודיע המשטרתי שככל שחולפים הימים שם בבית המשפט בירושלים, אני פשוט תוהה לגבי אלי עזור, שנותן לו במה במעריב ונותן לו במה ב-103, לגבי אלי עזור, אני לא, אתה יודע, המיליארדר הזה עזור, ידוע, מוכר, אגיד לך, לקוחותיו הראשונים של משרד ברק זמיר בשנות ה-90 היו אנשי האצולה של התקשורת היום, אחד מהם היה אלי עזור, מי שרוצה לחבר את הנקודות, יחבר את הנקודות, מעיתונאי הפך להיות למול ולבן אדם משפיע, אבל אבי וייס ואבי ניר, שנותנים למודיע המשטרתי כפי שמתגלה יום אחר יום במה שקורה בירושלים, במה ומיקרופון ומסך, זו התהייה הגדולה לאחן שהגיעה התקשורת הישראלית. ראינו את זה אתמול גם בהופעה של יריב לוין, שאני אחזור ואגיד בכל במה, לכו תצפו ב-20 הדקות, 20 וכמה דקות, ברעיון המוטרף של מורן אזולאי בוויינט, של וויינט כלפי יריב לוין, הלך הרוח הציבורי אומרת לו. זה בדיוק מה שניסיתי להגיד לך, מנסים לצייר פה הלך רוח, לייצר הלך רוח, והתשובה של יריב לוין שזה פראבדה. וכשאתה מסתכל על כל האירוע המטורלל הזה, אז אתה יודע בדיוק שבן כספית, מעבר לאותו מודיע משטרתי, איבד את זה, ואנשים כמו אריה עמית הם אנשים שבאמת צריך באיזשהו מקום להסתכל ולהבין את מקורות השנאה. כן. שוב פעם אני אגיד לך, זה בא באותו מחוז, אני אמנם גר פה, אני תכף אלך לבית הקפה לפגישה שם, אני בטח אמצא שם את אריה עמית, כרגיל, מלהג עם כלבו ועם חברו, אני מסתכל עליהם, אני רואה את הזעם בעיניים של השנאה, ובשולחן בטח ליד יישב אילן שילוח שלא רוצה לשלם מיסים פתאום, ואז הם יוציאו את כל ה... אני מודה, לא נעים להיות בחברת האנשים האלה היום. כן. לא היה גם נעים קודם לכן, אבל הם איבדו את זה, אבל הם יוצרים שיח שבסוף, תזכור, רונן בר, אמרתי לך אתמול, ראש השב"כ הוא חלק מהבעיה, ורונן בר יודע, הנה אני אגיד לך את זה פה. כן. יודע שחס וחלילה מתרגש עלינו אירוע נוראי. אז הנה אירוע, ברדוגו, הנה אירוע מדהים שקורה עכשיו ברגע זה מול ביתו של שר הכלכלה ברקת. לא, לא, שר הכלכלה. שר הכלכלה ניר ברקת. ניר ברקת, כן, תקשיב, אנשים קושרים את עצמם בשרשראות לעצים ול...
דברים נוספים. כל מחאה, תשמע, כל זה מחאה, נראה ברדוגו מפחיד. אני לא רואה את זה. כל מחאה והפגנה היא לגיטימית כל זמן שהיא לא פוגעת בזכויות האחר ובחופש הפרט, ואם גם מישהו רוצה כן. לקשור את עצמו לעת, אני יש עמותה בתל אביב, עמותת מחבקי העצים, היה לי תדים ודברים כמה וכמה שנים טובות, אז הם יכולים להיות, כן כן, יש עמותה כזאת, כן. עמותת מחבקי העצים בתל אביב, היה לי דין ודברים איתה, ואני כל הזמן אמרתי שאני באמת שמח לא, לא, הנה, בדיוק בחור. נראים מחבקים עצים כאן. אז הם מחבקים עצים, אם זה סוג אהבתם, אם זה מספק את אהבתם לעולם הזה, ואת סוג מחאתם, אז אתה יודע שיחבקו עצים. כן. אבל מרגע שזה עובר, ומה שאמרתי קודם על רונן בר ועל השבק, זה עבר. יש מקומות אלימים, יש מקומות שהשיח של החבורה הזו, שחלקה הזכרת קודם, שחלקה אנחנו מדברים עליה, שהארץ, דרך אגב, התרלול הגדול, זה שעכשיו מנרמלים דברים שמעולם לא חשבו עליהם קודם, כמו סרבנות. מאמר המערכת היום של עיתון הארץ מנרמל את המילה סרבנות, סרבנות גיוץ, אבל זו בעצם הייתה תפיסת העולם של עמוס שוקן ושל עיתון הארץ במשך שנים כלפי החברה בישראל, והנה נקראתה להם ההזדמנות בתוך כדי כל המטורללים האלה שסביבם, לייצר את הנרמול של המילה הזו, אבל אני לא נמצא שם, אבי. ברשותך, אני לא נמצא שם, אני נמצא בחשש האמיתי שאני שומע מאנשים שמדברים ממערכת הביטחון, שחס וחלילה אירוע נוראי מתרחש פה, ואני אומר, לא המשטרה שעסוקה ב-433 ובחיפוש של מודיעים משטרתיים אחרים כאלה ואחרים, על פוליטיקאים ובתיקים כאלה ואחרים כלפי פוליטיקאים שאולי יצרו את הרפורמה, ולא השבק. צר לי להגיד, אני יודע שאני אומר מילים קשות, מערכת הביטחון הישראלית, הפנימית, שבק ומשטרה, וואו. לא נותנים את הכיסוי, ואני אומר לך את זה לאחר שיחות שלי. אתה יודע מה הבעיה עם הדברים רפון? שאתה אומר? אתה יודע מה הבעיה? אני אגיד לך מה הבעיה. אני אגיד לך מה הבעיה. לרדת מהקו? לא, לא. אני אגיד לך מה הבעיה עם הדברים שאתה אומר. כשאתה אומר אותם, בזמן אמת, אז אומרים, טוב, בסדר, הוא נכון, אבל הוא מקצין. ואז עוברים הימים, בודדים, שבוע, שבועיים. עוברים, ואז מתברר שבעוונותיו ברדוגו צדק. ומזה אני מפחד כל פעם שאתה מדבר איתי, כשאתה אומר לי איזה משהו. אז כמה אני צריך להגיד את זה? אני צריך להצטער על כך שאני... לא, ממש, ממש לא. אני מסוגל לקרוא את החברה בישראל. ממש, ממש לא, ברדוגו. אני לא מקבל על זה כסף, אני לא מקבל על זה שכר, אני לא מקבל על זה כבוד. אני מושמץ, אני נרדף על ידי מערכות גדולות מאוד. ואין לי לא חשש ולא כלום. אנחנו, מי שמכיר אותי, אני מהחומר שלא מפחד. זאת אומרת, אני מפחד, אבל אני לא מפחד להגיד את מה שצריך, כי אני מאמין במדינת ישראל, אבל אז כמה אני צריך להגיד? 3-4 שנים חוזרים על זה עוד ועוד, ואני רואה את זה, אני לא רוצה שיגידו ברדוגו צדק, אני רוצה שרונן בר... לא, אמרת למשל, אז רגע, רונן בר, אמרת בעניין הרצי הלוי משהו, עד היום הרצי הלוי לא אמר מילה אחת, מילה אחת על גניבת... מי שמינו אותו בחטא, כמה שאני מעריך ומכבד אותו עכשיו, כי הדרגות עליו, מינו אותו בחטא, מה אתה יכול לעשות? מינו אותו בחטא, מינתה אותו מפלגה של גנרלים, גנץ וגדי אייזנקוט, הם שיפטו את המטה הכללי של צה"ל, הם שיפטו אותו, אז למה שאני אלין כלפיו, אם מערכת הדיפסטייט הישראלית עושה את זה? אבל אני יש לי ילד שהולך עכשיו לצבא, אני אם מחר יקראו לי, אני עברתי את גיל המילואים, אני אקח ועשה מה שצריך להגן על מדינת ישראל. אבל להגיד לך שהחטא הזה של מינוי של הרצי הלוי 10 ימים לפני בחירות תוקם, לא. אני דיברתי איתו, אמנם לא בשיחה עמוקה, בשיחות מסדרון מה שנקרא, אבל אמרתי לו, תתקן את זה, תהפוך להיות רמטכ"ל של כל המדינה, תהפוך להיות השחקן המרכזי המאחד, לא כמו שנכנסת לתפקיד ביום הראשון שלך. אתה זוכר מה הוא אמר? אתה זוכר? לא, לא, לא. שקומם אותי?
מה אתה עובד סוציאלי? הוא אמר, אני בא לתקד. מה אני מינו אותך לשר הרווחה במדינת ישראל? באמת. מי אתה החלפת את מאיר כהן? מה הסיפור? אתה הולך להיות אריה דרי 2? אתה הולך לחלק לנו קופונים עם תלושים עם מערכת של אוכל? יש עליך מדהים שאנחנו כל כך מתרגשים למראה המדהים. יש עליך דרגות שאנחנו כל כך מעריכים. לשם כך נוצרו המדהים והדרגות, כדי לתת יציבות ביטחונית, לא ביטחון כלכלי, לא ביטחון חברתי, ביטחון כשמו כן הוא, ביטחון צבאי, ביטחון של מערכת שלמה. ביטחון לאומי. ביטחון לאומי, אז יבוא לנו בן גביר, יגיד שהוא עצר לביטחון לאומי. נו, די. אתה רוצה להיכנס בין שני ערים עכשיו? לא, אני רק רוצה לומר לך. לא, אני רק רוצה לומר לך. אני תיזהרו מבן גביר, אני חבר של המערכות. על בן גביר מופעלת מערכה כרגע גבוהה, גדולה, סוג של אלימות מקצועית. מה אתה אומר? כדי לקרוא לו לפרוש החוצה. מאיזה כיוון? מאיזה כיוון, ברדוגו? מכמה כיוונים. אחד מהתקשורת הישראלית שפשוט משגעת לו את המערכת, את זה רואים בכל מקום. אוקיי, ומי בנוסף לתקשורת? ומי בפנים. הדיפ סטייט הישראלי על כל שלוחותיו. המערכת של המפכ"ל והניצבים, ותראה, משטרת ישראל היא ארגון, לא ארגון רגיל, זה לא משרד ממשלתי שבו יש לך היררכיה של פקידות עם דיפ סטייט מאוד עמוק, אבל במשטרת ישראל גם כל ממז וכל מפקד תחנה הוא, איך אומרים, אלוקים בפני עצמו במערכה שבו הוא נמצא. ועכשיו כל אחד מהם יושב תחת עמותת שליטה אחרת, וממז ירושלים בכלל לא דופק חשבון לממז תל אביב, וממז תל אביב לא דופק חשבון לממז דרום, וכל אחד מהם במתק שפתיים אומר שהוא עם החבר שלו, אבל אם הוא יוכל בדקה הראשונה מטאפורית להוריד אותו, אז הוא מוריד אותו, כי הוא בדרך שלו כלפי מעלה. ושמה פועלת מערכה מאוד גדולה כנגד בן גביר, כדי לערער את בו. אנחנו יודעים מה כוחו של הדיפ סטייט, מספיק לראות את מה, נראה לך שהוא יכול להבין מה קורה באמם 5 או בסיגן ציגנט או בלהב 43. ברדוגו, אתה לא יותר מאשר רומז שבן גביר ירים ידיים? אני לא רומז, אני אומר שצריך, יש רגעים מסוימים שהמערכת הפוליטית, תראה, איתמר בן גביר בא בידיים נקיות לעשות את מה שהוא מאמין בו. אבל גם, אתה יודע, גם הדברים שצריכים לאמר, צריכים לאמר, וגם, אתה יודע, אומרים את זה, מישהו יכול לתת רק מה שיש לו, הוא לא יכול לתת משהו שמעבר למה שיש לו. אתה יכול למקסם, ובמקסימום שאתה יכול לתת, צריך לתת לו. עכשיו, המערכת הפוליטית בעיניי, של גוש ה-64 חייבת לחבק את איתמר בן גביר ולתת לו תמיכה, כי אני אומר, מי סמוטריץ' ועבור בנתניהו ועבור בדרי ועבור בגפני ועבור המערכת, וגם אנשים צריכים לתת לשר בן גביר ולעוצמה יהודית, אם הם רוצים קואליציה של 4 שנים, צריכים לתת לו סוג של חיזוק עוצמתי, כי ההחלשה שלו היא תהיה פירוק של ממשלת הימין. ואני אומר את זה כפרשן פוליטי שמסתכל על המערכות, מדבר עם קציני משטרה, מדבר עם אנשים במעגלים אחרים. זו הפרשנות שלי. אני מקווה שאני טועה. בדרך כלל, כמו שאתה אומר, כנראה שלא. וזה מה שמטריד אותי הכי הרבה. כן, אם אני הייתי היום בנימין נתניהו, הייתי שם לי למטרה שאיתמר בן גביר, מה שנקרא, יהיה מחובק פוליטית ונתמך פוליטית, כיוון שהמלחמה נגדו, בכל המשרדים, דרך אגב, הדיפ סטייט הישראלי עובד נגד השר יריב לוין, אין לו בכלל משרד, לך אני אומר, אין משרד משפטים שעוזר לשר המשפטים, זה דבר הזוי לגמרי. מדהים. שר המשפטים, אין לו משרד משפטים, זה מטורף, זה פשוט קטע מטורף. אתה לא יכול לבקש נייר עבודה מהחדר לידך שאמור לתת לך את נייר עבודה כדי שאיתו תוכל ללכת קדימה. עכשיו, ניהלתי ארגונים גדולים, ניהלתי חברות גדולות,
אני יודע מה זה החשיבות הגדולה שלך של להתכונן. ולמרות הכל, תראה את ההצלחה ואיך עבר... כי הוא עושה את זה במה שנקרא עוקף, אבל זה אתה לא יכול לאורך זמן. ולכן, דרך אגב, אני רואה את זה בימיים האחרונים, לא התכוונתי להגיע לנקודה הזו, ששואלים מדוע אני אומר את מה שאני אומר על, על, על המערכת הפוליטית שצריכה להיות כרגע, ואני שמח שאני חושב שראיתי את זה אתמול בדברים של נתניהו. נתניהו צריך להתעלם מהמערכת של הדיפסטייט הישראלית, שבמשך כבר חודשיים קולט אותו בצורה מטורפת לחלוטין, לא להתייחס אל שורש הבעיה, ואני ארחיב על זה במשך כל השידורים היום. שורש הבעיה היום זה גדעון סער והיועצת המשפטית. אסור לבנימין נתניהו להקשיב ליועצת המשפטית. אם יהיה משבר חוקתי, שיהיה משבר חוקתי על, על כך שבעצם פקידה של גדעון סער, פקידה של מישהו אכזר, מונעת מראש הממשלה של מדינת ישראל לטפל בסוגיות הכי בוערות שלנו. ברדוגו, תודה רבה. ביי ביי. יום טוב.